אבל אולי בכל זאת יקרה כאן משהו. זהבי מכניס את זה פנימה! בינארי! לא! אני לא מאמין. אני לא מאמין, ברק יצחקי, החמצת העונה, החמצת העשור, רוני רוזנטל, ניצחו אותך. תקשיב, הגבשושית הזאת ברחבה של רמת השרון, השחקן המצטיין. עזוב גבשושית. שתי פעולות הגנה מדהימות. וואו, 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 וואו. תהיה את התגובה שלו, תהיה את התגובה של יצחקי.